The easy way, אנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 21. איזה מהטענות הבאות עולה מן הפסקה השלישית בנוגע לעובדת הימצאותם של מימן ופחמן במאדים? אז סימנתי לנו כאן את השורות הרלוונטיות, את התהליך הזה נחוצות טמפרטורות גבוהות, שיש הסבורים כי הן שוררות באתרים תת-קרקעיים במאדים ומעורבים בו מימן, פחמן ומתכות, חומרים המצויים כולם במאדים. עם זאת, מימן ופחמן הם גם חומרים שדרושים לפעילות של מטגונים, ומכאן שהימצאותם במאדים תומכת בהסבר הביולוגי, לא פחות מבהסבר הגיאולוגי. היא מוכיחה שמקורו של חלק מהמתאן שנמצא במאדים הוא ביולוגי ומקורו מחלק אחר הוא גיאולוגי? לא. בסדר, היא מתכוונת לזה שההימצאות של החומרים במאדים תומכת גם בהסבר הביולוגי ובהסבר הגיאולוגי. היא תומכת בהסבר הגיאולוגי להימצאות המתאן במאדים ומחישה את ההסבר הביולוגי, לא, היא מחזקת את שניהם, תומכת את שניהם. היא תומכת בהסבר הביולוגי להימצאות המתאן במאדים יותר משהיא תומכת בהסבר הגיאולוגי, לא. היא מתיישבת הן עם ההסבר הביולוגי להימצאות המתאן במאדים והן עם ההסבר הגיאולוגי לגמרי. ולכן התשובה הנכונה היא תשובה מספר 4. בהצלחה.